את רוצה להגיד בעניין אחר? אני רוצה לספר על... שגדעון וארי ישמעו אותו. כן, אני רוצה לספר על חבורה של מילואימניקים ששמעתי עליה, שהולכת לצאת בהתארגנות בתחילת שבוע הבא. הם אספו למעלה, הם אספו עשרות של חתימות של קצינים ושל חיילים ששירתו במהלך מלחמת, במהלך עופרת יצוקה, שהם פונים בפנייה רשמית למני מזוז, היועץ המשפטי לממשלה, בבקשה להגיש תביעת דיבה בשם צה"ל נגד עיתון הארץ. למה? בחוגים שלך יש הומור לפעמים, אני רואה. אני אסביר למה. המלחמה הזאת הצחיקה אותם, אני רואה. גדעון, אני אסביר בדיוק למה. זה לא יותר מצחיק מהחקירה של הפצ"ר. עיתון הארץ, בצורה מאוד לא אחראית, לקח עדויות של חיילים, שהתברר שהן עדויות משמיעה. שיגישו כבר, אסביר, אל תפרטי. אבל למה זה לא אחראית? מה, זה לא חוקר של עיתון? אולי חושב על חוסר הבנה תאמיני לי, אין לך מושג מה זה עיתונות. סליחה, גדעון, סליחה, תקשיב טוב, אני עיתונאית, אני עיתונאית חוקרת, ואני כבר הוצאתי כמה וכמה תחקירים על אנשים שהכפישו את שמם והם לא יכולים היום לצאת מהבית שלהם. יפה מאוד לך. את רוצה שממשלה וצבא יצאו נגד עיתון? מה, זה לא נושא חשוב היה? אני גם לא מבין למה אנחנו עוסקים בזה. זה לא נושא שתודה לאל שהתברר שלא נכון. שיגישו דיבה ונגמר הסיפור, נו, באמת. למה צריך פה לבזבז זמן על השטות הזאת? חמישה אנשי מילואים רוצים להגיש דיבה. עשרות, אלפים, מאות, שיגישו ובואו נעבור נושא, דני. גדעון, אנחנו לא נעבור נושא, אנחנו לא נעבור נושא, בגלל שהשאלה הראשונה, שעיתונאי צריך לשאול את עצמו. זאת הבעיה שלנו, הפרסום, או הבעיה שלנו. די, גדעון! לא, לא די. תן לי להשלים כאן משפט, מה זה הדבר הזה? לעסוק פה בדיבה במקום לעסוק בערוגים. השאלה הראשונה, שעיתונאי צריך לשאול את עצמו, ושהוא... לא תטיפי לנו מה זה עיתונות. לא תטיפי מה זה עיתונות. שמגיע מרואיין, הוא צריך לשאול אותו. את לא תלמדי אותי מה זה עיתונות. מה שאני יודע כעיתונאי, את עוד לא התחלת ללמוד. שמעת את זה משמועות. עכשיו, אם אני הייתי עושה סימפוזיון, הנושא שלו היה שנאתו של גדעון לוי למתנחלים, ומישהו היה מגיע לשם והיה אומר, שמעתי שגדעון לוי יקע באחוזיהם של ילדי מתנחלים, ואחר כך היו מפרסמים את זה ככותרת ראשית בעיתון. יש גבול לעלילת אדם. לא, אי אפשר לקחת חיילים שיצאו, שסיכנו את חייהם כדי לא לפגוע באזרחים. אני רוצה לשמוע את זה, הבנו את הרעיון. אחרי... יש דיבה נגד עיתון, שעיתונאית מצדדת בהגשת דיבה נגד עיתון. היא הרי לא התחילה להבין בכלל מה תפקיד עיתונות. תמשיכי לכתוב את זה. רבותיי, אני רוצה להגיד על נושא מוצא. נושא לא מוצא בכלל, בגלל שגדעון לוי, בשם חופש העיתונות, לא נותן כאן לאנשים להתבטא. וזה בדיוק הבעיה, כי אפשר היה להגיד כאן משפט אחד כמו שצריך, ועכשיו אני זאת שצריכה טישו. אבינו נותן דבר. אוקיי, הבנת? כי זה לא צורה להתנהג בצורה שאתה התנהגת. בבקשה.